אנחנו נלחמים במחבלים, ואנחנו נלחמים בשקרים. היום שוב ראינו עולם הפוך. מדינת ישראל מואשמת ברצח עם בשעה שהיא נלחמת ברצח עם. ארגון טרור שביצע את הפשע הנורא ביותר נגד העם היהודי מאז השואה, ועכשיו יש מי שבא להגן עליו בשם השואה. איזה חוצפה. עולם הפוך. איפה הייתה דרום אפריקה כשמיליוני בני אדם נרצחו ונעקרו מבתיהם בסוריה או בתימן? ועל ידי מי? על ידי השותפים של החמאס. עולם הפוך. איפה הייתם?